Adonai Sebaot Emem Zerar Kosein Adonai Sebaot Ashiya Tamudi Ahbar Adonai Yoshia Amen.
אמת עולם בין ישראל עמכת תורה ומצוות חוקים משפטים אותנו למטה על כן אדוני אלוהינו שוכבנו קומן הזה מחוקר ונשמה ונענות בדברי תלמוד תורתך ומצוותיך וחוקותיך לעולם בעין כי הם חיינו ורחמנו ובהם נגיע ומם בלילה ובדך וחמלתך לא תשום לנו לרוחת אדוני אוהב את עמו ישראל והיה עם שמוע נשמעו אל מזרותיי אשר אנוכי מסביבתכם היום ואבא את אדוני אלוהיכם ונותנו בכל לבבכם כל נפשיכם, ונתתי מטר עשיכם ריקה מרקוש, ואספת דירניך ודירושך ושריך ונתתי, עשב ושריך לבנה ואכלת, ושבעת שמרו לכם, ונפתה לבבכם, ושרתם עבדים למחם ושתעביתם להם. הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל אשר הוגשתם אותם לאות על ידכם העלות הטובה לכם למתם אותם את בן חדר בפעם שבדיך ובתך ולדך בדרך ושובך וקומך וכתבתם על מזובדך ושעליך למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה שנשבע אדוני לעבוד לכם קדם כמי השמיים על הארץ ועם אדם משה לאמור דבר אל בני ישראל על כנפי בידיו אותם בנתנו על סיסי דקנה בלי דחיו אליכם לסיסית וריתם אותו ושחתם כמו סלוני ועשתם אותם ולא נתנו אשר אתם זונים אחרי למען תזכרו ועשיתם כל סלבי אתם קדושים אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר עושיתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם ואמונה כל זה כמה עליהם כי הוא אדוני אלוהים את זולתו ואנחנו ישראל עמו הבודד מהמלכים הגואלנו מלכן מפקד כל הריסים אל הנפלא לנו בשרנו שנרגמו לכל בנפשנו עשר נפשנו בחיים לא נתן למות רגלנו ומניחי רעמות אוהבים ברוקה כל שוננו היית עושה לנו ניסים נקמה בפרעום באותות ומופתים באדנת בנחם המכה בעברתו
כל מחורי מצרים, ועשית מויסה מתוך רוב העולם, המעביר בין הבזי ים סוף, ורפה בסודיהם.